מבשלים ממיכל מטיקטוק ישראל. סבתא שלי, אני אחותכן החורגת ברת חתונת השנה. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. צהריים טובים לכולם. השעה עכשיו 2:45. אני מתחילה את הוולוג מאוחר פשוט כי עשיתי דברים באמת משעממים שאני לא מרגישה צורך להראות לכם, כמו לערוך ולוגים. כאילו בעיניי זה כיף, אבל להראות את זה זה די משעמם. והייתי בסופר. בצלון, איפה אתה? נו באמת, אין בצל? למה? איפה הבצל? לא! ניקיטה, איפה הבצל? אני לא מוצאת, איפה שמת אותו? טוב, ביוש. זה מבאס. הייתי צריכה לבדוק לפני, טעות שלי. אני ידעתי שחסר ביצים, אז על הבוקר הלכתי במיוחד לסופר וקניתי רק ביצים. זהו. ועכשיו מסתבר שהייתי צריכה גם לקנות בצל, כי אין בכלל. שוב פעם יצא לי חרוז. טוב, נעשה את זה בלי בצל, למרות שזה פחות טעים ככה, אבל לא נורא. תכלס, אני די מבסוטה שאין בצל, כי אני שונאת לחתוך בצל. זה תמיד גורם לי לדמוע. אני נראית כאילו בכיתי כמו לא יודעת מה. יש אנשים שאוהבים לחתוך בצל. אני בדרך כלל לא מכינה קציצות בבית. ניקיטה הוא זה שיודע להכין את זה כמו שצריך. אז הוא שלח לי מתכון של איך הוא מכין את הקציצות שלו. מבשלים ממיכל. השלב הראשון, להיות גאון. סתם. אני חייבת להפסיק עם החרוזים הלא מצחיקים האלו. יש לי כאן בשר עוף טחון. לשטוף ידיים, גרל. Don't be מגעילולית. שמה הכל כאן. אני צריכה גם לקחת את הבשר עגל טחון, לשים אותו כאן, לערבב את שניהם ביחד. נראה לי ערבבתי את זה מספיק. להוסיף בצל קצוץ דק. נוותר על השלב הזה. להוסיף ביצה אחת ותבלינים. ביצה אחת ולשקשק. זוכרים את הסאונד הזה בטיק טוק? פלפל, קצת טימין, קצת מלח. תערוב את טיבול לתפוח אדמה, זה יהיה גם טוב לקציצות? אני לא יודעת, אני אשים, מה אכפת לי. פפריקה מתוקה, גורל, you know it. אני מקווה שאני לא עושה כאן סמטוחה לא טעימה. אבקת קרי, קרי, איך שלא אומרים את זה? אוקיי, זהו, מספיק. בעיה שלו שהוא לא רשם לי אלו תבלינים, אז פשוט ניחשתי. כל מה שעשיתי כאן, לכאן, מה, למרוח את זה? לא, מה עשיתי? זה לא יוצא. אני אעבור לידיים. השלב הבא, לקחת פרוסת לחם אחת, לא כולל הקשה. מה, חזרתי לגיל 6, שאני לא רציתי לאכול את הקשה? למרות שאני תמיד הייתי מאלה שכן אכלו את הקשה. יש כאן מישהו שלא אוהב את הקשה? הקשה הוא לא קשה, כאילו, בינינו. להוסיף משקה סויה, זה טבעוני. רק שהוא לא רשם לי כמה, אז אני הולכת לנחש. ואני צריכה לרסק את זה. ממתי מרסקים לחם? ותוסיפי אותו לבשר, הוא יעשה את הקציצות יותר רכות. עכשיו הבנתי. זה כאילו טריק כזה. בגלל זה השלב הזה עשוי. סיימתי! אומייגאד, זה היה השלב האחרון. אז עכשיו אני פשוט אערבב הכל ביחד. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מיכל במטבח. אין לי כוח לתגן, אז אני הולכת להפות את זה. שכחתי את הסינר. טוב שנזכרתי. אני צריכה לשים שמן, אני לא יודעת, שזה לא ידבק לנייר אפייה. אני אשים קמח ליתר ביטחון. אני מרגישה שזה לא נכון לעשות את זה, אבל אני ממש פוחדת שזה ידבק, אז אל תלמדו ממני. אני אשים גם קצת פירורי לחם, אולי ככה זה יעזור לזה לא להידבק. אני אערבב את מה שעשיתי כאן ביחד. נראה לי הצורה הזאת סבבה. אני קצת אגלגל את זה בקמח והפירורי לחם, ככה שמכל הצדדים זה לא ידבק לי. בוא נכניס את זה לטוסטר אובן. נשים את זה על חצי שעה. פעם אחת שרפתי צ'יפס והעליתי את זה לסטורי באינסטגרם. מוזמנים לעקוב לעוד פדיחות. אז הם מכירים כבר את החוק שלנו, מי שמבשל לא שוטף כלים, אז ניקיטה, הכלים קוראים לך. אולי אני אעשה את זה. לא בא לי שהוא יחזור, עייף, וגם היום צריך לנסוע נסיעה ארוכה. טוב, נו, יאללה. ניקיטה, הכלים לא קוראים לך. יאללה, קסם, זה נקי ב3, 2, 1.
סיימתי, הופה! וגם זה סיים! זה מרגיש לי מוכן. אני אתן לזה קצת להתרענן. פעם ראשונה שאני מקבלת משהו מטיק טוק ישראל. זה ממש בעיצוב כמו הטיק טוק. וואנזי! יואו, איזה מגניב! יש מלא מלא טיק טוק. אין לי מושג מה הכיתוב TTCM אומר. אז זה מה שזה אומר הראשי תיבות האלה. טיק טוק קריאטורס מרקט פלייס. אז ככה הוואנזי נראה עליי. סופר נוח. אז תודה רבה לטיק טוק ישראל שבמילא לא צופים בוולוג הזה. טוב, אני הולכת לפגוש היום את אחותי יעל. יש לי כמה מתנות בשבילה משיעין, שהאמת שהיא בחרה את הדברים. זאת ארגונית כזאת, שיש בה כל מיני מגירות קטנות, ואפשר להכניס לזה מה שבא לכם, תכלס. אומייגאד. אני מתה על הסטייל הזה. וואי, אוקיי, אני חייבת להזמין כזה גם. יש כאן את המעיל הזה. נראה לי מה זה תאהב את הדברים. ג'ינס רגיל, שהוא בצבע שחור. זה כאילו צועק יעל. האמת, בד לא משהו בכלל. ניילוני כזה, עם כפתורים. אגב, יעל אוהבת להזמין תמיד מהקולקציה של דייזי שלהם. קולקציה מהממת. זאת אופנה קוריאנית, שאני גם ממש אוהבת אותה. זה נראה פחות איכותי. גופייה סטן ורודה. זה בגדי ספורט, אז יש כאן את הטופ. יש גם טופ ארוך לחורף. יש כאן גם את הטייץ הארוך. נעלי בית, וואי. נעימות ברמות. הן פרוותיות כאלה, אני לא יודעת אם הן נוחות, הן כן נראות מאוד לא איכותיות. זהו, יעל, שאני מקווה שתהני מהמתנה. טוב, הכנתי לי את האיפור. אז עכשיו אני הולכת להתאפר לחתונה של בדוד שלי, זה בדיוק היום בערב. אז אני הולכת לפגוש את כל המשפחה שלי, גם המצומצמת, גם המורחבת. אתם מכירים את זה שפתאום בחתונות ובכל מיני אירועים משפחתיים, אז אתם פוגשים אנשים שאין לכם מושג מי הם, ומסתבר שהם משפחה שלכם. אוקיי, סיימתי. אז זה הלוק שלי. אז הלכתי הלוק מאוד זוהר, כמו שאתם רואים. בוא נגיד, שמתי טונה של איפור. ואני מאוהבת בזה ברמות. טוב, אני עכשיו אחליף לסמלה. בוא נעשה כאן טרנזישן. טאדן! אני אפה על הלוק הזה. כן, אני לובשת מגפיים לחתונה. אני ממש אוהבת את הסטייל הזה, לא אכפת לי. יכולתי לנעול עקבים עם הסמלה, אבל בא לי שיהיה לי נוח, אז הלכתי על זה. ויש לי את המכתב מתחת, שזה ממש כמו טייץ, ככה שאני ארגיש בנוח. המנהג הקבוע, בוסם ושימי! אנחנו בדרך לחתונה, יש לנו נסיעה ארוכה לפנינו. הגענו. הגעתי לחתונה ופגשתי כמה חברים שהם מהצד של החתן. איזה כיף, הם עכשיו משפחה שלי. קבלו את אחותי האל, איזה לוק, וואו, גורג'ס. וואו, איזו יפה, מי זאת? יואו, מה זה, היפיפייה נרדמת? וואו. וואו, קרקרה. בוא נעשה כאן תמונה, ניקיטה, תראה איזה חלומי זה. ההורים המאושרים. עד כמה אתם מאושרים? מאחד עד מיליון? מיליון וחצי. עוד חצי נתנו לך. יאללה, כולו לא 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 לא. יש כאן ארמון, כל מיני קשתות של מיני מאוס. זה הלוק של ניקיטה, חברים, איזה חתיך. היי. אימוש, בואי לאור. בואי לאור הזרקורים. וואו, איזה יפה. למה יש כאן דיסני? כי ליאת, בדוד שלי, מאוד אוהבת דיסני. והיא גם מציירת. היא אוהבת אגדות, והיא מציירת, אז כמובן קונספט דיסני. הנה, תעבור יפה. מיכל, תעמדי עכשיו יפה. קראתי לך נפרד. יאללה, נעשה תמונה? אוקיי. אני רעבה. מה יש כאן? יש כאן ירקות. תפסנו לנו כאן עמדת אוכל, כל האחיות וניקיטוש. היי, אני אחוג את הקורגת. הורסת את האיפור שלי. תראי לנו מה יש על החלה, את האודם שלך. איזה חמודים! יאה, זה שיר של דיסני, אמא! זה היה צפוי שזה יהיה דיסני. לא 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 לא! וואו! לא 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 לא! וואו! איזה מושלמת! יואו, זה כמו בסרטים! You are the soul, come on, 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 come on,
למדתי היום בכבוד גדול לערוך את מעמד וטקס החופה והקידושין של החתן והכלה. חברים, אני מתחיל בחופה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! אמר הכלה המולה מנשים מרת ליה, תהילי לי אישה כדת משה וישראל. אם אשכחך ירושלים, תשוטת ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. סופר מרגש, נכון? Yeah. אני כאילו כל הטקס כזה ככה עם חיוך לא מצליחה להוריד אותו מהפנים. אז אנחנו בין קיבוץ לעיר אליהו. כן. Okay. זה ממש מזכיר לי את סיפור סינדרלה, החופה הזאת. נכון, את זוכרת עם הילרי דף? את זוכרת שהם רקדו, הנסיך והנסיכה? Okay. הנסיך והנסיכה? נו, שני נערי התיכון. כן, שני נערי התיכון. תגידו לי אם ראיתם את הסרט הזה, הסרט הראשון של סיפור סינדרלה, לא השני. כאילו, מן הסתם ראיתי גם את השני, ואת השלישי, ואת הרביעי. כן, הוציאו עוד גרסאות לא קשורות. וכן, אהבתי את כל הגרסאות, אבל הראשונה הכי טובה. איזו גרסה הכי אהבת של סיפור סינדרלה? האמת שאני ממש אוהבת פשוט את לוסי אייל ואת כל העניינים במוזיקה. איזה אתם הכי אהבתם? אומייגאד, זה מהמם. וואו, את מהממת ברמות שאת לא מבינה. תודה. יואו, קבלו איזה יפה, זה המפל הקטנצ'י כזה. יואו, זה מהמם. בא לי כזה על התקרה בבית. בואו להתקרב ותמונה. סתם זה וידאו. כן, אני יודעת. יאללה, נכנסים לאולם. יואו, איזה יפה. בואו, תראי את הקישוטים. תודה רבה, אדוני. אשכרה זה תפריט. ויש כאן את היפה וה... איך קוראים להם? היחפן וה... הכלבים ששכחתי את השם שלהם. רשום לנו כאן תפריט. ויש כאן מפתח של מיקי מאוס. זה כאילו מחזיק מפתחות. אה, זה גם פותחן? איזה מגניב. אני הולכת לפתוח עם המפתח. תרתי משמע את הקולה. כמה מקומות? אחד אחד. קינוחים. אני אנסה את זה כי זה מתאים לי לשמלה. כן, טעים. זה טעם מוכמניות. בואו נראה איפה אני במגנטים. הנה מצאתי את המגנט שלנו. רגע, רגע. כל אחד נשיקה, נשיקה, נשיקה. חיות, מה טוב! אני מבינה שמאז שאני לא גרה בבית אני מנודה? מאז שאני גרה בבית אני מנודה. אתן לא יכולות לצלם איתי תמונה כאילו גם? רגע, תעשי את הדולגל אחת שהוא אמר. מה? אתן בוגדות בי? כן, לא. למה? אבל אני חשבתי שאני אחותכן. אני אחותכן אהוב. אני אחותכן החורגת. מה? כן, אני לא דמי דמכן. את מדברת.
לא ייתכן, סינדרלה. תלכי לא סינדרלה. זה טלנובלה. פטיטו. לא, איבלתי את חרפה. אוי, לא, אנטונלה. אני אנטונלה. כן, תקפר את זה. ושר כל הזמן. תקיירו. או, זה מרגיש לי כאילו כולנו בנשף, נכון? צ'יז, סרטן. אוקיי, את התשוגת אופנה של האחיות מעצוב. שלוש, ארבע, ארבע. טן, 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 זאת הסמלה שלי. טן, אני, ננה, ביוש. ונקסט, הבאה בתור. וואו, מי זאת? לוק את הר. תנק יו נקסט. או מי גאד, דיס איז סינדרלה. ואחרונה חביבה, דובדבן שמקצפת. הכי יפה במשפחה. Smack that ass like a trump. ואנחנו, ברד. אני ג'ייד! אני סאשה! אני קלוי! בהתחלה, בהתחלה, בהתחלה! זה דווקא מצחיק שהתבקשתם. אני סאשה, לא, אני סאשה! אני סאשה! אבל אני הרבה יותר סאשה! אבל את קלוי בקלאמזיות! סאשה היא מגניבה! אני לא דרמטית כמו קלוי! אני דרמטית? על מה את מספרת? אני רוקדת! כן, את רוקדת! תודה רבה שהייתם איתנו. Oh, can work it, girl. כאילו ראית חתיך עכשיו. Oh my god, באמת ראיתי חתיך. מי זה פרינס צ'ארמינג? טוב, יאללה, אני רוצה שיצא. מה, ניקיטה? ניקיטה קורא הברך? נכון, לא איזה רפא. סתם. אני עולה על הכרכרה שלי, חברים. זה לא הולך לנסוע לשום מקום. הזמנתי את הנסיך לכרכרה שלי. וואה, שלא נשבור אותה. שנינו ביחד על הכרכרה, זה לא טוב. אנחנו בחופה, כמה מרגש, בוא ניכנס. טן, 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 שנינו טועמים עם הנעליים. אומייגאד, הנה הקלה. מה אתה רוצה להגיד? אם תשכחי ירושלים. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. חתונת השנה. אוו, היה לי פעם ולוג כזה בערוץ הראשי. אני אשים לכם קישור למטה. מקווה שנהנתם מהוולוג. אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום... בקסים. יהיה לכם יום נפלא. מהמם, תודה רבה.